אוקיי. שלום לכולכם. אני מודה לכם שהזמנתם אותי למסורת ההרצאה של ירון סמואל ולא שמואל, לא לטעות. וידעתם, מסקנות אנאפוליס יכולות לחכות עד גמר האירוע. בואו נקווה שבזכות משפחה כמוכם אני אצליח להביא את השלום למזרח התיכון. אני מסתכל בכם וגאה ומאמין שאני לא לוזר ואני אנצח בקדנציה נוספת. אני מתכבד להזמין את ידידי הטוב טומי לפיד. בראבו! אני טומי לפיד, אבא של יאיר לפיד, האיש בשחור. והיום אני שר של כלום, ורק מתפאר ביאיר בני. אבל אני מוכן רגע לעצור בהתלהבותי ולהתייחס ללירון היקר החוגג יום הולדתו. כשיאיר בני היה בן 12, אמרתי לו, יאיר, תראה החולפים השנים ואתה כל הזמן הולך עם אותם בגדים שחורים. אתה לא חושב שהגיע הזמן לגוון קצת עם כחול כן? אבל נעזוב את זה עכשיו. ונקדיש את השיר עוף גוזל, חתוך את השמיים, טוב לאן שבא לך. נקדיש את השיר הזה ללירון ולכל משפחה שיפרצו כנף ויצליחו בכל מעשה ידיהם ובכל כיוון אשר יבחרו, בדיוק כמו שאני מאחל ליאיר בני שעכשיו התמנה לתפקיד החדש כמגיש החדשות בערוץ 22. אני מזמין את שר החינוך, המדע והספורט, גאלב מג'אדלה. בראבו! שלום לכולם, רספקט, כבוד למצער. אני מצטרף באיחולי נשיא המדינה ומאחל גם אני לירון סמואל מזל טוב, הנאה וכמובן בריאות. כבוד למגזר, מאחל ללא גבולות, שר התרבות והספורט, וגם המגזר הערבי מצטרף באיחוליי. כבוד למגזר. אני מתכבד להזמין את אמיר פרץ. בראבו! שמעתי שיש בילד מיוחד, החוגג יום הולדת 12. לאחל לו מזל טוב, בריאות, שיהנה בחיים, שיהנה מימי נעוריו, כמו שאני נהניתי שהסתכלתי במשקפת כשהעדשות היו סגורות. אני מקווה שדור העתיד יהיה שונה ממני בידיעת האנגלית, בשמירת הביטחון, בשמירה על העובדים ולתפארת מדינת ישראל. דרך אגב, הרעשים שברקע אינם רעשים של קסאמים, אלה סך הכל יריות שמחה לכבודכם. אני מתכבד להזמין את המיליארדר ארכדי גיידן. בראבו! אני ארכדי גיידן, אתם מכירים אותי? אני מאחל ללירון סמואל מזל טוב, בריאות, ואני רוצה להגיד לכם משהו. באתי, ראיתי, קניתי. את רמת גן קניתי. את כל מערכת החינוך קניתי. את כל המורים והתלמידים קניתי. ואני רוצה לשיר ללירון שיר. וכיום, חוגגים, יום הולדת ללירון. תודה רבה לי ולכל האורחים החשובים. אני רוצה להזמין את הזמר המפורסם דודו פישר ולהקדיש את השיר לאמא מרלי ולכל האמהות שבקהל. חזק אור, חזק. אני בעל חכה שפרי ניסוחתי לסתר ונערב הלב בין שמרה לרנב עוד מכל אלף יתנר ברומי ונבקר מרים וחסים נרדמי I stay and Jesus every time oh yeah, my money so bossy man I need Shema
passeri in pace, tutti che il nostro paese, di arte di mare, che visti crestesi, oh moi Bibeln von Reich, Internet, Wasser, aber Scheine, Motor, Scheine, Passeri in pace.